שתיים, אחד. שוט. השם קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל יתן למוט רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. בעזרת השם שהמזוזה, כתוב שין דלת יוד, שומר דלתות ישראל. המזוזה תשמור על כל, בעזרת השם, על כל עם ישראל, ונזכה בעזרת השם לגאולה ולשנה טובה ומבורכת, שתכלה שנה וקללותיה ותחל שנה וברכותיה. ואנחנו מברכים אותך באריכות ימים ושנים טובות, בעזרת השם שתמשיך לעזור לעם ישראל ולהצליח בכל דרכיך. ושהמזוזה יהיה במקום הזה 1,000 שנה. אנחנו בעזרת השם המזוזה תעבור לבית המקדש. עד בית המקדש. כל פעם שאני עושה משהו בשביל מדינה, כל פעם זה יום חג. אין לי כיף יותר גדול מאשר לעשות דברים בשביל מדינה, בשביל המדינה. מה אתה יכול לספר לנו על המזוזה היום, המזוזה הגדולה בעולם? זה המזוזה הגדולה בעולם, זה המזוזה מדלי, זה המזוזה בהיסטוריה, זה המזוזה שיהיה גם בספר גיסן, שהדברים הכי גדולים בעולם, אתה מכיר? ספר הכים של גינס. גינס, פרדון, וזה, אני חושב פה זה יהיה 1,000 שנה פה. זה מה אני רוצה, 1,000 שנה פה. עד שיבנה בית המקדש פה מאחוריך. בדיוק, אתה אמרת המילה. מה אתה יכול לספר לנו על המזוזה עצמה? סלוודור דלי היה חברך. תראה, סלוודור דלי לא היה יהודי, ובגלל הוא היה חבר שלנו, אני וכמה יהודים, הוא עשה הרבה דברים בשביל ישראל, הוא עשה הספר בשביל ישראל, ובאמת, אני לא מכיר, אפילו שגאל, מרק שגאל, לא עשה בשביל ישראל כמו הגוי סלוודור דלי. בגלל זה אני מעריץ אותו, ובשביל זה אני נותן לו כל הכבוד. זה הגוי חבר מהמדינה שלנו. והיום, אם אנחנו שמים המזוזה, איך אתה יכול לחשוב שהאיש כמו דלי עשה המזוזה בשביל יהודים? עשה הספר מכל המחמות שהיה לנו, עשה כל כך הרבה דברים, עשה הפסל על הכותל, ודברים, רק הרבה דברים כאלה.